הם התחילו את דרכם בתור להקת ניו וייב. הגל החדש כמובן. אבל בשנים קרונות של יציא... רשת ג' 3-4 דקות. חדש, חדיש ומחודש. שעה של טוני פיין. שלום, שלום, מאזינים יקרים, איזו תוכנית נהדרת מחכה לנו היום ממש, השופרה זה שופרה של הלהיטים הלועזיים מכל המצעדים הכי טובים בעולם. בואו נגיד שלום גם לאיש המדהים שלצידי, העורך המוזיקלי האגדי שכולנו מכירים, כולנו אוהבים, טוני פיין. טוני, ספר לנו איזה להיטים ותקליטונים נשמיע היום. הלו, שוש, היה מזכיר לה עם הו היית הגדול ביותר של להקת תומסון טווינס. תאומי תומסון, להקה ידועה, להקה מוכרת. כן, השיר שנשמע נשמע נקרא דוקטור דוקטור, רופא רופא. הם התחילו את דרכם בתור להקת ניו וייב, הגל החדש כמובן, אבל בשנים קרונות של יצירה שלהם הם מאוד מאוד מושפעים מסגנון האלקטרופופ, אפיפיור חשמלי. לא, כמה ידע, כמה ידע, באמת, כל כך הרבה אינפורמציה, אני לא יודעת לפעמים מה עולה שם בתוך הראש שלך, טוני. איזה יופי, תודה על הערך המוסף. כמה חבל שהמאזינים שלנו לא שמעו אותך, כי בדיוק כשהתחלת לדבר חתכנו לפרסומות. ועכשיו, בואו נשמע את השיר שנמצא ב... עכשיו שאני יכול להגיד משהו? בוודאי איזה שאלה אמרנו. כמה זמן אנחנו משדרים ביחד? לא יודעת, 10 שנים בקירוב? Exactly. וכמה פעמים, בדיוק כשהתחלתי לדבר, חתלתי לפרסומות. בכל הפעמים. Exactly, 10 שנים. לא הגיע הזמן שמאזינים שלנו שמעו גם אותי? לא, טוני, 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 לא, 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 עכשיו אני, טוני, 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 לא, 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 רגע, רגע, אולי התבלבלת. מה? כל ישראל זהו מקדש לשפה העברית. לא כל ארכי פרחי יכול לשדר, אתה מבין? אתה צריך לדעת עברית על בוריה, ומה לעשות? אתה לא דובר עברית, אתה דובר לועזית. אין שפה כזאת לועזית. אנגלית. בלועזית זה אנגלית, בעברית זה לועזית. Oh, come on, sure. מה אתה רוצה ממני, טוני? אתה יודע בכלל להבדיל בין חטא לכף? לא. ובין תת לתו? יש הבדל? ומה עם ה' לבב? מה הקשר, שוש? ושאמרתי ארכי פרחי. נו באמת, 10 שנים אני בארץ, בבריים שלי לא שמעתי אף אחד מדבר, כמו אתם מדברים ברדיו. זה בגלל שאתה שומע עם מבטא. אוי, כמה, זו דיקטטורה של שפה. אתם יוצרים לכם מועדון סגור שמאפשר רק לצברים לשדר. טוני, טוני, ממש לא רק לצברים, ממש לא כך. המשרה הזאת פתוחה לכל אחד שמבין בדקדוק, אין לו מבטא ויודע להגות נכון את אותיות חרה. אותיות מה? חטא רש ועין, האותיות הגרוניות, אותיות חרה. תנסה להגיד את זה, טוני. הרה? הרה. הרה? הרה. הרה, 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 זה בגרון, אתה מבין? לא לחינם הם נקראות אותיות גרוניות. אתה מבין? תנסה להרגיש את החרה בגרון. אני מרגיש המון הרה בגרון. נו, הנה בבקשה, אז איך אתה יכול לשדר ככה? אתה מבין מה אני מתכוונת? טוב, אין בעיה, אוקיי. אני לוקח תקליטים שלי ועובר לגלי צהל. שתפת, טוני, מה אתה מזכיר את השם המשוקת הזה כאן? צלם בהיכל. זה מה שאתה רוצה בחיים שלך, טוני, לעבור לסנובים האלה, לשדר שלהם כל הקוטנרים והשמוטנרים? אם את לא נותנת לי לשדר, אני הולך להיות שמוטנר! בסדר, טוני, הבנתי אותך, בסדר, אנחנו חוזרים לשידור עכשיו, אני אתן לך לדבר לפני השיר הבא. בול, ואת לא כותבת את זה בפרסומות? נשבעת באותיות בומה. אוקיי, חבל זה מגיע לטוני. אוקיי, אוקיי. וואו, חזרתם אלינו, שבתם אלינו, מאזינים יקרים. אני לא מצליחה להפסיק לרקוד ולפזז כאן באולפן, הטוני. ועכשיו, מאזינים יקרים, בואו נשמע את האורח המוזיקלי, האגדי שלנו, האהוב על כולנו, טוני פיין, שיסביר לנו קצת על השיר הצועד במקום הראשון. אז קדימה, טוני, ספר לנו איזה שיר נמצא ב... במקום ראשון, אוקיי, במקום ראשון. מאזינים, אוקיי, השיר... השיר ש... לצערנו, עוד תוכנית של חדש חדיש ומחודש הגיע לסיומה, לצערנו, איך הזמן רץ כשנהנים ורוקדים פה באולפן, טוני, מיד אחרינו תוכנית עם שם אחר, אבל בול אותם שירים. הייתי הרה. הרה, הרה.